להיות שבת? מה? צריכים להיות שבת? לא, אין לנו. מה, הוא מבטיח לך משהו? לא. אוקיי, אתה לא חייב לעשות את זה, אתה יודע. לא, אני רוצים לעשות. לא, אני לא מדברת איתך, אני לא מדברת איתך כרגע. בן כמה אתה? 14. והוא הבטיח לכם משהו בשביל שתעשו את זה? איפה ההורים שלכם דרך אגב? איתך לא דיברתי. לא דיברתי איתך. אבל אני שומע על האחים שלי. זה אח שלך? מה? זה אח שלך? כל יהודי אחי. אז לא דיברתי איתך עכשיו כרגע. ילדים, תקשיבו לי טוב. לא, תהיה בשקט. תקשיבו לי טוב, זה שבן אדם מבוגר פונה לכם ואומר לכם תעשו דברים, זה נגד החוק. שם יעזור, שם יעזור. סיפורה של מכשפה. מה זה? מה זה הכישוף הזה? מה זה הדבר הזה? רק מטטה היה חסר שם. אסור לכם, היא פונה אל הילדים ואומר שאסור להם מבוגר, אסור לפנות אליו, והיא פונה אל הילדים. מה קרה? יהודי עומד עם דוכן להניח תפילין. מה קרה? משוגעת, מטורללת. מה את פונה אליהם בכלל? מה זה עסק שלך אם הם רוצים להניח תפילין או לא? ילדים רוצים להניח תפילין. ירדתם מהפסים. כן, מירית, בבקשה. אני יודעת שלפעמים יש אנשים, אני לא מבינה איך זה קורה, שמאשימים אותי לעתים שאני קלפתי. מה שלא נכון. אבל אני שומעת את הבחורה הזאת ואני אומרת, וואלה, יש עוד לאן להתקדם. תראה, אני בפעם הראשונה כשראיתי את הסרטון הזה, רתח לי אדם, באמת. אמרתי, איך יכול להיות שכאן במדינת ישראל, מדינת היהודים, יש אישה שמתנהגת כך? ואז נזכרתי באותו פלייר של המחאה, מחאת השמאל, רק מלפני מספר ימים, איך הם מדברים על ממשלת סדום, שכביכול תחייב בתי ספר באמת להניח תפילין. אבל אני אגיד לך, הגיבור הגדול בסרטון הזה, זה השליח הזה של חב"ד. איך הוא מסביר פנים, איך למרות שהאישה הזאת עושה מעשה, באמת, שלא יעשה, ובמיוחד לא במדינת ישראל, במדינת היהודים, הוא פשוט שומר על קור רוח, הוא פשוט שומר על, על, על סבר פנים ועל חיוך, וזה הגדולה האמיתית של חב"ד, איך שהם מקרבים ועושים אחדות לעם ישראל, לא רק בארץ, אלא בעולם כולו. אני רק אומר לסיום, חכו שהיא תגלה. שרוב היהודים הניחו פעם ראשונה תפילין בגיל 13. לא, אבל צריך להגיד, צריך להגיד שאנשים האלה שמדברים בצורה הזאת, ככה דיברו בדרום אפריקה לבנים לשחורים. ככה, בדיוק בצורה הזאת. וגם עוד... מחאת העליונות הלבנה. כן, וצריך להגיד עוד משהו. אנחנו חיים במציאות שבה אנשים בתל אביב חושבים שזה לגיטימי לקחת קטינים, לעשות להם ניתוחים בלתי הפיכים לשנות את הקול שלהם, או לפגוע בפוריות שלהם, או לעשות כל מיני דברים דומים, אבל להניח תפילין לא, ויש לי פתרון. כל אחד שזה מה שהוא רוצה, תניח תפילין, לא תניח תפילין, אני לא מצטיין בזה, למרות שלאחרונה, בגלל איזה נדר שלקחתי, אני צריך קצת להניח תפילין, אבל לא מצטיין בזה. אבל יש פתרון אחד. אם אתם פעם אחת, רק אם יהודים, פעם אחת, שיהיה פולקלור, תניחו לילדים שלכם, או שתיקחו אותם להניח תפילין תחת הפיקוח שלכם, הם מעצמם זה לא היה דחוף להם להגיע בגלל שיש להם איזושהי כמיהה להיות חלק מהם שלנו, להניח תפילין. אוקיי, טוב, חבר'ה.